יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם ערב טוב בעזרת השם, נעשה ונצליח והשם עלינו ברחמה וירביח. הערב יהיה לרפואת אלון בן ז'קלין. המחלה בגופו תיעלם ותעבור לסנוואר לפני הכדור בראש, ויהיה בריא בגופו ונפשו ויזכה לקידוש השם. זיווגים הגונים מהרה לטל, ניתאי, אריאל ואדווה בני ליאת מהרה. הערב גם לעילוי נשמת אמנון בן שרה, שרה בת חנה, אהרון בן יונה, רגינה בת מסעודה, פנחס בן מיסה, ולעילוי נשמת הוריי ונוחתם עדן. אנחנו בהרצאות האחרונות עומדים על הנקודה עד כמה חמור להונות, לצער יהודי, ומה המחירים הכבדים שמשלמים על זה אם לא מתפייסים. כידוע, כל עבירות שאדם עובר
במשך כל השנה, יום הכיפורים מסוגל לכפר, ויש לזה חילוקי כפרה. אבל יש דבר אחד שיום הכיפורים לא מסוגל לכפר, זה עבירות בין אדם לחברו. אם אדם לא מפייס ולא מרצה את חברו על מה שהוא ציער אותו, פגע בו, הזיק לו וכו', לא נמחל לו אפילו 50 שנה, 50 כיפור. יחזור בתשובה וילמד תורה ויהיה צדיק והכל, לא יעזור לו שום דבר. בשם הצדק מסוגלים בני אדם לפרוץ כל מחסום של אנושיות בסיסית. הכל זה בשם הצדק. לבד מעונשי שמיים חמורים שצפויים לאנשים כאלה, גם בעולם הזה נגרם להם בעתיים סבל בל ישוער. המאירי כותב בסוטה מ' לעולם ייזהר אדם ממידת האכזריות בצרות העין, אלא ירחם משלו על הצריכים. כמה בני אדם מתים בסיבת האכזריות. בקולר תלוי בצוואר, מי שבידו לרחם ולא עשה. אז הוא אומר, חייבים להיזהר מאוד ממידת אכזריות וצרות עין, וצריכים לרחם משלו על הצריכים. ואנשים מתים בסיבת האכזריות, זאת אומרת, הוא לא רוצה להתפייס, הוא לא רוצה לרחם, הוא לא מוחל, זה יכול לגרום לאנשים למות בגלל זה, אבל הקולר יהיה תלוי בצוואר של מי שלא ריחם ומי שלא התפייס. חסיד מיקירי ירושלים מתגורר באחת השכונות הוותיקות, דבוק היה בתורה, מרבה בלימודיה, והיה נוהג לשכב לישון ולהשכים בעוד לילה, חצות, הולך לטבול במקווה טהרה, ואחר כך שב הביתה להגות בתורה ובספרי יראה עד תפילת הנץ. היה לו שעון גדול, מה שנקרא אורלוגין. מכירים אותו? זה שמתנדנד. והשעון הזה היה מעורר אותו מדי לילה בשעה קבועה. קולו היה נשמע למרחוק. יום אחד בדירה למטה הגיע סוחר חדש, שריד מן הכבשנים, אוד מוצל מאש, ששכל את הילדים ואיבד את המשפחה, התרומם מן ההריסות, עלה לארץ ישראל, מתיישב בעיר הקודש. אבל הוא רצוץ ושבור ברוחו, במצבו הנפשי ניכר על פניו, עיניו שקועות בחוריהן. סדר יומו מסתיים לפנות ערב, והוא מגיע הביתה, עולה על יצועו, מנסה לישון. אבל תמיד חוזרים לו בלילה סיוטים שעמדו לנגד עיניו בשואה, שומע זעקות סבל ונהימות רעב, חש על גופו ערימות של גופות שכיסו אותו פעם, מבועת מנביחות כלבים ששולחו בהם, ורק לקראת חצות שוקע במין שינה חסרת מנוחה. ואז בדיוק השעון מלמעלה
מתחיל בסדרת הצלצולים. לא רק החסיד מתעורר, גם הפליט למטה. ואחר כך הוא כבר לא יכול לחזור לישון. העייפות מכריעה אותו, קשה לו לתפקד. יום אחד הוא החליט לעלות לחסיד למעלה ולספר לו שהשעון מקשה עליו לישון. החסיד קיבל אותו במאור פנים, שמע בתשומת לב את הבקשה ואמר לו בחיוב שהוא יפסיק את הצלצול והרגיע אותו. אבל בבית היה עוד מישהו ששמע את הבקשה וזה לא מצא חן בעיניו. הנכד של החסיד שהיה לומד עם הסבא, והפריע לו איך בן אדם בא לדירה חדש ומחליט לנהל את הסבא הצדיק ולמנוע ממנו את אפשרות ההשכמה שהוא רגיל שנים רבות, בגלל שזה מטריד אותו. יש עוד דירות בירושלים, קשה לך? תעבור דירה. אבל לבוא ולקבוע במסמרות שאתה לא יכול לישון, שהסבא יוותר, לא הספיק לו ההבנה הזאת, לקח עוד 2 חברים, באו אליו בשעה שהוא נח על כיסא למטה, ופנו אליו בחוצפה, ואמרו לו, באיזה עוז אתה יכול לבוא ולבקש בקשות כאלה כשאתה דייר חדש, ולשנות פה את הנהלים ומה שקורה כאן. הפליט נבהל, אפשר להבין אותו, הוא כבר רגיל לדברים כאלה ואיומים שעברו עליו, אבל הנכד לא הסתפק וטלטל גם את הכורסה, ואיים עליו אם ישוב על המשגה להטריד שוב את הסבא, הם ידאגו להעביר אותו מקום. הפליט היה חיוור כסיד, הוא כבר לא הבין שהוא בארץ ישראל, והוא לא האמין שיהודים שומרי תורה ומצוות עומדים מולו. גם השפה שלו לא הייתה בדיוק רהוטה כדי לקלוט את האיום אם הוא ממשי על חייו או לא, אבל הם נדמו לו באותה שעה כמו בריונים גלוחי ראש שנטלו ממנו את הכל, והוא כבר זקן וחלוש ושבע ימים, חולה בגופו ונפשו, לא יכול לעמוד מולם. אם היו הבנים שלו בחיים, היו עומדים לצידו. בסופו של דבר הסתלקו הנערים, והתיר לעצמו לנשום מעט, והחליט אין מה לעשות, שיצלצל השעון ותימנע השינה, ואם נגזר עליו לסבול, אין מנוס, יסיים את חייו באי נוחות נוספת. הבחורים היו מרוצים, מיהרו לעלות לסבא, הודיעו לו שהם שוחחו עם השכן, והוא הסכים שהסבא ימשיך להפעיל את השעון. כמובן שהוא לא חשד כלום ולא הבין שנעשה פה עוול גדול, והצלצול הרגיל נשמע בלילה השני. מה הוא עושה? הולך קודם למקווה. איך שהוא יורד במדרגות, נכשלו רגליו זו בזו, הידרדר
במורד המדרגות, נחבט כולו, הובהל לבית החולים על גבי אלונקה, בתהום כל העיר. כל העיר ירושלים הכירו אותו, אחד מהחשובים שבה. שבועות ארוכים אושפז לאיחוי השברים וריפוי הייסורים. כשהשתחרר, למרבה הצער, לא יכול היה להמשיך כבר בסדרי חייו. השיקום היה ממושך. את שארית ימיו נאלץ להעביר בבית צאצאיו. לאחר מכן במושב זקנים. צלצול השעון כבר לא בקע. בדממת הלילה בשכונת ירושלים, תרדמתו של הפליט האומלל, שהזדעזע וכאב את מה שקרה לשכנו החסיד, כבר לא הופרעה. אבל 3 בחורים אומללים הוכו בדאבון נורא. ימים ולילות הם התייסרו על העוול הנורא שהביאו במו ידיהם. ביקשו 1000 סליחות, ועדיין הוסיפה לנסר בחייהם החרדה מדין שמיים הנורא והיום, עוד שיקבלו על מה שהם גרמו לסבא ולפליט. כי אלה דברים שאין יום הכיפורים מכפר. אמר אחד הצדיקים, אני לא פוחד משום דבר בעולם, מלבד מאנחה יהודית שיוצאת מלב נשבר. זה הפחד הכי גדול. אם יהודי נאנח, כתוב שערי הונאה לא ננעלו. מה זה הונאה? כשמצערים יהודי. יש שערים מיוחדים להונאה. וזה מיד מתקבל, כמו שהשם שומע אלמנות ויתומים, הוא שומע גם אנשים שציערו אותם, וכשהם פונים אליו מעומק הלב, מהכאב שיש להם, השערים שם פתוחים והדברים מתקבלים מיד. לאחד הרבנים נכנס אבא, דמעות בלחיים, עם בן חולה. הודיעו לרופאים שהמחלה קשה. צער רב על פני האבא. לא מסוגל לראות בייסורי הבן בגיל 10. לבן הזה ניבאו עתיד מזהיר, ועתה שנודע דבר המחלה, ייתכן שהמצב כבר יהיה אחרת. הרב ניסה להרגיע את האבא, אבל כל הדיבורים לא עזרו. הוא המשיך לבכות, ביקש עצה מה לעשות. הטירוף הדעת של האבא היה גדול במיוחד. הרב הכיר את האבא. הוא לא אמר לו מה שהוא גילה לנו. צריך לדעת שיש דין ויש דיין. והקדוש ברוך הוא משלם לכל אחד, ולא שוכח עוונות. אבי הילד החולה הוא כבר לא זוכר, אבל הייתה מחלוקת גדולה בציבור החרדי. והאיש הזה נכנס לבית כנסת שהתפלל אחד העסקנים שהיה מקורב לגדולי ישראל, והעליב אותו לעיני כולם. העסקן הזה לא היה מהחוג שלו, אבל היה שליח נאמן ומובהק של גדולי הדור, ועשה מלאכתו נאמנה.
זה שהוא השתייך לחוג אחר, הייתה לי צנינים בעיני האבא הזה של הילד. והוא עשה מה שלא יעשה, בייש אותו בפני כל המתפללים, שעמדו נדהמים מול התעוזה הלא מובנת. העסקן היה גיבור אמיתי. הוא לא הגיב בכלל לדברי המעליב. עברו שנים רבות מאז המעשה המביש, ואיך אומרים בסוף? והוא רחום יכפר עוון. זה התוצאות. הילד חולה במחלה קשה, סופנית. מי גרם? האבא לפני שנים. שום דבר לא נמחק, שום דבר לא נעלם. החתם סופר כותב בספרו מעשה מופלא על החובה להיזהר לא לפגוע בזולת. קשה יהיה לכם לעכל את הסיפור, אבל זה הסיפור, זה המעשה. אחד מגדולי ישראל נקרא רבי עקיבא איגר. היה לו סבא שקראו לו גם כן רבי עקיבא איגר. והוא התגורר בעיר פרשבורג בהונגריה, שזה העיר של החתם סופר. באותה עיר היה מכהן רב מפורסם מאוד וחשוב, קראו לו רבי משה חריף. החתם סופר משבח אותו מאוד בתשובותיו. רב העיר תמיד היה דורש בשבת הגדול לפני פסח ובשבת תשובה. חלפו שנים, הרב הזדקן ושאלו אותו אם אפשר להביא מורה הוראות במקומו, כי הוא לא יכול לקבל את כל השאלות ותשובות ולהתעסק. הסכים. את מי מינו? את רבי עקיבא איגר הראשון, הסבא. אז הוא היה אברך וקיבל תפקיד של דיין ומורה צדק בעיר. הכל היה מצוין. אבל פעם בשבת הגדול, שהרב צריך להגיד את הדרשה כמו שאמרנו, רבי משה חריף לא אמר את הדרשה. והקהילה כיבדה את רבי עקיבא איגר הדיין לומר את הדרשה במקומו. הדבר הזה כאב לרבי משה חריף. סוף סוף הוא רב העיר. הוא אמר הדעת רב. בדרשות הוא צריך לומר. רבי משה חריף נפטר בראש חודש אלול. בשעת הלוויה כיבדו את הדיין. רבי עקיבא איגר הראשון להספיד. הוא עומד להספיד. אחרי כמה מילים הוא אומר כך: ריבותיי, אני מוכרח להפסיק לדבר. הנפטר אומר לי שיש לו עליי תביעה גדולה. דקה אחרי זה ניסה להמשיך לדבר ושוב הודיע לציבור, אני מוכרח להפסיק, לנפטר יש תביעה עליי שאני ביישתי אותו כשנסעתי דרשה בשבת שרב העיר מדבר, והפסיק להספיד. זה מה שהוא הספיק להגיד להם.
הלכו לבית החיים, קברו את רבי משה חריף. כשהוא שב מן הלוויה, אמר רבי עקיבא איגר שהוא לא חש בטוב. נשכב במיטה, מצבו הלך והתדרדר, נעשה גרוע יותר ויותר. 11 יום אחר פטירתו של משה חריף, נפטר רבי עקיבא איגר. על המצבה שלו כתבו, פסוק מפרשת דברים, 11 יום מחורב. מראש חודש אלול עד י"א באלול זה 11 יום. מחורב, מהחורבן הראשון שהיה להם, שרב העיר משה חריף נפטר, הרב השני נפטר. זה היה בצד אחד של המצבה. בצד השני כתבו, אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה. במציאות, התנא הקדוש רבי עקיבא תפסו אותו על דברי תורה. שהוא לימד תורה ברבים וגזרו הגויים שאסור ללמוד, תפסו אותו וסרקו את בשרו במסרקות ברזל וכו'. עליו נאמר, אשריך רבי עקיבא שנתפסת. למה כלאו את רבי עקיבא הראשון ועשו לו את העונש ההוא? על דברי תורה. זה גם כן קראו לו רבי עקיבא, רבי עקיבא איגר. אז כתבו לו שהוא נתפס על דברי תורה, כי הוא אמר דברי תורה בשבת הגדול, במקום הרב שהיה צריך להגיד. אתם שומעים מה מדברים איתכם? הקפדה של הרב. לתת לו להיות פוסק, להיות דיין, הוא נתן. אבל רק רב העיר אומר דרשות בשבתות האלה. והוא אמר באותה שעה. אמרנו שהרב עצמו, משה חריף, לא אמר דרשה. לא שהוא בא במקומו, הוא לא אמר דרשה. אז הציעו לא להגיד. מה היה צריך לעשות? לסרב. לומר לו, זה הכבוד של רב העיר, אני לא נכנס לזה. לא עשה כך, הוא התכוון לטובה. במקום שיהיה שתק, לא מדברים, אז הוא יגיד דברי תורה. כן, אבל אתה ציערת את הרב, פגעת בו. פגעת ברב. והיה קשה לרב, וזה גרם שהוא מת. מדובר בשני צדיקים. זה לא יאומן כי יסופר. פחד פחדים. רבי עקיבא הנכד, המפורסם שאנחנו מכירים, רבי עקיבא, בשעה שהוא התחתן, הוא היה עילוי עצום. ואתם יודעים, 7 ימי המשתה, נותנים לחתן לדבר. וזה גאון הגאונים. החותן שלו מחכה שהוא ידבר. שייתן לו כבוד, הוא לקח אותו, נתן לו את הבת, שייתן לו כבוד, שידבר. לא מדבר. 7 ימים הוא לא מדבר. הוא חשב כבר זה מקח טעות, עבדו עליו. מה זה? לא אומר דברי תורה. מה התברר? באותו זמן היה עוד אברך אחד, גם כן תלמיד חכם, שהתחתן באותה עיר. עכשיו אתם יודעים, אנשים הולכים, שומעים פה, שומעים פה. הוא ידע שאם הוא ידבר, הוא יאפיל על החתן השני.
והחותן שלו עלול להתאכזב. למה? כי הוא חשב שהוא לקח את המציאה הכי גדולה. ופתאום מתברר שיש אחד שקוראים לו רבי עקיבא איגר, גאון הגאונים, שמישהו אחר זכה ולקח אותו חתן. יהיה לו קצת נפילה. הוא לא הסכים לעשות את זה. הוא העדיף שיחשבו שהוא מקח טעות, בשביל לא לפגוע באברך שהוא לא קשור אליו בכלל. אולי זה בגלל המקרה שהיה לסבא, אולי זה רק בגלל מידות טובות. אבל תראו מה זה לא לצער בן אדם. יכול החותן שמה להצטער, כי פתאום יראו את הפערים בין חתן א' לחתן ב'. חתונה של אחד מגדולי הגדולים התקיימה בעיר דרזין. רבי וולף אייבשיץ, הבן של היערות דבש, רבי יהונתן אייבשיץ המפורסם, היה לו בן, רבי וולף אייבשיץ. הבן הזה היה בעל תשובה. הוא ירד וחזר. והוא היה ברון, היה עשיר. אז הוא החליט להזמין את המחותנים לשבע ברוכס אצלו בבית. היות וזה חתונה של גדולי עולם, הוא רצה לזכות לכבד אותם. המחותנים, כן, אבי הכלה ואבי החתן, היו גדולי תורה מאוד. הם לא ידעו שהוא חזר בתשובה. וחששו שזה מדובר ביהודי שלא חזר בתשובה, שהוא חילוני. סרבו לענות להזמנה, והחלימו אותו בכך. זה כמו שאומרים היה הקפה ראשונה. אחר כך נודע להם שהוא בעל תשובה. חזרו בהם וביקשו ממנו מחילה וסליחה והסכימו להגיע לביתו. אבל למרות זאת לא אכלו מהסעודה. חששו בענייני כשרות. אבל בשביל הנימוס שתו כוסות תה בלבד. בזה החלימו אותו וביישו אותו עוד יותר. נמצאים אצלו בבית, הוא עורך שולחנות מפוארים מלאים כל טוב, הם לא נוגעים בכלום, רק תה הם שותים. הוא הקפיד על זה מאוד, והקדוש ברוך הוא שפך חמתו על המשפחה כולה, ונענשו כל המחלימים. תוך פרק זמן קצר נפטרו מן העולם שני המחותנים, שזה שני גדולי דור, ובן וחתן של אחד המחותנים. על המצבה של החתן הצעיר כתבו, והוא רחום יכפר. אתם שומעים מה מדברים איתכם? זאת אומרת, אין ויתורים על הדברים האלה. עכשיו, אני אראה לכם דוגמה שהיא הכי מזעזעת בהיסטוריה של העם היהודי. מי יודע איפה הייתה הבושה הכי גדולה שאנחנו סובלים ממנה עד היום? מה? כן, הנה, קמצא בר קמצא. אתם מכירים את הסיפור? היה אחד מהעשירים של ירושלים,
קראו לו קמצא, והיה לו אוהב שקראו לו בר קמצא, והיה לו גם שונא שקראו לו בר קמצא. אז הוא שלח מישהו שיזמין את כל האנשים בהזמנות אישיות, והוא ראה בר קמצא, הזמין את השונא במקום את האוהב. הגיע לשם, יושב בין כל הקהל, יושבים שם גדולי דור, פתאום מבחין קמצא, בעל הסעודה, בבר קמצא. ניגש אליו באמצע הסעודה, אומר לו, קום, תצא מפה. הוא שומע את זה, אנשים שומעים, יושבים לידו בשולחן, הוא מתבייש. הוא אומר לו, אני מוכן לשלם את מה שאני אוכל. אמרתי לך, תקום, תצא מפה. אומר לו, אני מוכן לשלם חצי הסעודה, כל מה שהשקעת פה, חצי הסעודה אני משלם, אל תיתן לי לצאת. אמרתי לך, תצא מפה. אני מוכן לשלם את כל הסעודה, הכל, תשאיר אותי. לא, סילק אותו. הוא התבייש בושה, ממש נשפך דמו לעיני כולם. ועוד יותר חמור היה בעיניו, שהחכמים שהיו שם ראו את הביזיון שעושים לו, וכולם שתקו. הוא הלך לקיסר, ואמר על עם ישראל, הם מבזים אותך, הם מזלזלים בך. אתה רוצה לראות? תן להם קורבן להקריב, תראה שהם לא יקריבו אותו. תראה איך הם מזלזלים בך. ואז הוא נתן קורבן, והוא פגם בקורבן, ועשה בו מום. מום שאצל הגויים אין בעיה, אבל אצל היהודים לא מקריבים כך. בקיצור, לא הקריבו את זה בסופו של דבר. והקיסר החריב את ירושלים. נשרף בית המקדש, חורבן בית המקדש, מיליונים מתו והוגלו, ועד היום 2000 שנה אנחנו סובלים מהדבר הזה. והקדוש ברוך הוא, למרות שהאיש הזה בר קמצא רשע מרושע, שגרם למיתתם של מיליונים וגרם לחורבן הבית ולשרפת המקדש, עם כל זה עמד הקדוש ברוך הוא לצידו, כי ביישו אותו. שמעתם פעם דבר כזה? אין דבר יותר מפחיד מזה. אם יהודי מצטער, מצערים אותו, בשמיים לא חסים. אין, יום הכיפורים לא מכפר, לא מכפר, עד שאתה לא תפייס ותרצה. אתם יודעים כמה אנשים נתקעו שלא הולידו ילדים בגלל זה שהם העליבו ופגעו? אתם יודעים כמה קיבלו מחלות? אתם יודעים כמה נפטרו? אין ספור, ואף אחד לא חושב שזה הסיבות. זה חושב המחלה בגלל שאכלתי ככה, שתיתי ככה, עשיתי ככה, כל מיני שטויות. כל מחלה שורשה רוחני. כשעוברים על התורה, שמה זה הבעיה. שמעתם פעם על הרב אריה לוין? אבי האסירים. הוא היה רב גדול וחשוב מאוד וחכם גדול, והיה מבקר את האסירים. תמיד הולך לאסירים בבתי הסוהר, סועד אותם, מעודד אותם, הכל. משהו. אדם משכמו ומעלה. הולך עם אשתו לקופת חולים, יושבים מול הרופא, שואל הרופא מה קורה, מה יש, מה... הרגל של אשתי כואבת לנו.
יהודי מיוחד, מיוחד, מיוחד. טוב, כשהוא היה נער, עזב את בית הוריו ונסע לישיבת וולוז'ין כדי ללמוד תורה. היה שם ספרייה, אוצר ספרים קוראים לזה. לא כולם יכלו להשתמש בכל ספר, היה ספרן, שאם הוא נותן לך ספר, אתה חותם, צריך להחזיר את הכל כמו שזה. והוא רוצה, הנער אריה, ספר, אף פעם הוא לא מקבל. אני רוצה את הספר הזה, לא, תבוא מחר, זה, לך ושוב, זה, בסוף לא מקבל. מעולם לא קיבל ספר מהספרן. למה הספרן הזה שונא אותי? למה הוא לא נותן לי? לכולם הוא נותן, רושם, אני אחתום לו, 2 חתימות, תן לי, לא נותן. בתור נער הוא בוכה, אבל אף אחד לא עוזר לו. יום אחד הוא נרדם, חולם חלום. הוא מוצא את עצמו כילד בעיירת מגוריו, בחורים גדולים מגיעים לעיירה ללמוד בבית המדרש, והם אוכלים אצל אנשים כמו שהיה רגיל אז. לא היה ישיבות מסודרות, אז אנשי הקהילה היו לוקחים כל פעם איזה ילד שאוכל אצלהם. והוא רואה את עצמו עם הילדים, עומדים נרגשים, והם מוכנים לעשות כל מה שמבקשים מהם המשפחות שמארחות אותם. יש להם זכות לשמש תלמידי חכמים. באחד הימים מגיע ילד מילדי העיירה ופוגע באחד הבחורים. מעשה ילדות. הבחור הנפגע יוצא מבית המדרש, רואה בחלום, כן, את רבי אריה לוין הקטן, ויש לו זיק של שובבות בעיניים, והוא משוכנע שהוא תפס את המזיק, בלי לשאול שום דבר, תח, נותן לו סטירה לפנים. אריה הקטן בוכה, לחינם הכית אותי, לא עוללתי לך כל רע. הבחור לא מעניין אותו, נכנס ללמוד, ואריה לוין לא מוותר על העלבון, ממתין לו עד שהוא יצא מבית המדרש, וכשהוא יוצא הוא מכריז לעיני כל החברים, הנה הוא, הנה הוא, ומשפיל אותו לפני כל הנערים בגלל המכות שהוא קיבל בחינם. והוא מתעורר מהחלום, ואז נוקף לו הלב, מי יודע אם לא הצער של אותו בחור מביא עליו את הרוגז של הספרן. נוטל ידיים, רץ לארון הקודש בבית המדרש, בוכה בחשיכה, ריבונו של עולם, איך אני אכפר על הפגיעה שעשיתי בימי ילדותי, אם הייתי יודע מי האדם שפגעתי בו והיכן הוא נמצא, הייתי רץ קילומטרים לבקש סליחה. אנא, קדוש ברוך הוא, אם הסבל שאני סובל עתה בבדידות ובעלבון, זה מידה כנגד מידה שאני פגעתי בזולת, ויש בו כדי לכפר על העוון הזה, אני מוכן לסבול עוד כהנה וכהנה. וראו פלא, למחרת הוא ניגש לספרן, והחל לרצות אותו בדברים, על שלא התייחס אליו כראוי בימים שחלפו. הספרן בא אליו ומבקש ממנו מחילה. בזה הוא ראה אות משמיים שנרצה עוונו, שפעם הוא העליב מישהו. שמעתם? פעם כשהוא היה ילד הוא העליב מישהו, שמרו לו את זה,
שהוא יהיה נעלב על ידי הספרן, שלא יתייחס אליו ימים אחרי ימים, הוא מבקש, והוא לא נותן לו שום דבר. כאילו הוא לא קיים. זה מעשה ברבי אריה לוין עצמו, הוא מעיד על עצמו שזה היה מקרה איתו. הרב שטיינמן זכר צדיק לברכה אמר, אני יודע על מקרים רבים שאחרי מחלוקות, מריבות, שהתעוררו בין שכנים וחברים, נפטרו בעלי המחלוקת בקיצור ימים. אנשים משחקים באש. אמרנו את זה בדרשות הקודמות, פנינה רצתה לעזור לחנה שיהיה לה ילדים. 19 שנים לא היה לה ילדים. והיא מתחננת, בוכה. פנינה מצערת אותה בשביל שהיא תבכה. ועם הדמעות, שערי דמעה לא ננעלו. אז התקבל ילדים. חכמים אמרו שהתכוונה לשם שמיים. ציערה אותה לשם שמיים. איך היא מצערת אותה? בבוקר אומרת לנו, הלבשת ילדים, האכלת אותם, שלחת אותם לבית הספר, אין לה כלום. צהריים, חזרו, האכלת אותם, השקית אותם, בערב. השכבת אותם לישון, שרת להם נומי נומי. כל יום היא עושה לה את זה. אתם יודעים מה זה 19 שנה בלי ילדים? לחכות. עכשיו להיא, פנינה, יש 10 ילדים. והיא אין לה ילדים. בסוף היא זכתה לשמואל הנביא. זכתה. אבל כל ילד שהיא ילדה, חנה, פנינה קברה 2. יש אומרים שהיא קברה את כל 10, ויש אומרים שחמלו לה מן השמיים על 2 האחרונים. והיא התכוונה לשם שמיים, לעזור לה. אין דבר כזה, מחלוקת זה אש. תכניס את היד לאש לשם שמיים, היא נשרפת לשם שמיים. אין מה לעשות, זה אש. מעשה במוסד לבנות, הייתה שם בת עם בעיה נפשית קלה, חברות התלוצצו עליה, זה פגע בה בצורה חמורה, היא הביעה את זה ברבים וביקשה מהחברות לחדול ממנהגן הרע, לשווא. איך כיתה שלמה עושה כזה דבר, להתעלל בבחורה שיש לה בעיה נפשית? בשעות ההפסקה היו מציקים לה, צוחקים ולועגים. כמה שהתחננה לא הועיל. בוקר אחד הגיעה שמועה שהילדה נתקפה בשיגעון ממש. בעיה הנפשית הקלה, היא יצאה מדעתה. השפזו אותה בית חולים לחולי נפש. הרופאים טיפלו, אבל אומרים שהשיגעון הזה לא יצא ממנה, והיא תיאלץ לבלות כל שארית ימיה בבית החולים. בנות הכיתה שמעו, ויפוג ליבן, ועכשיו תפסו את גודל החטא. מה הם עשו? מרוב צער לא ידעו מה לעשות. שלחו שאלה לגאון הרב אלישיב זכר צדיק ברכה. איך הם יוכלו לבקש סליחה וכפרה והתכפר להם? שמע את הסיפור וספק יד על יד ואמר, אין מה לעשות. תצטרכו לחכות עד אחרי 120 שנה של החולה,
תביאו מניין על הקבר ותבקשו מחילה כמו שכתוב בשולחן ערוך. היה שם תלמיד חכם שאמר לו, כבוד הרב, במצב שהילדה עכשיו בבית משוגעים, כשהיא בחיים, במצב שלה זה יותר גרוע ממוות. אז אם אפשר לבקש מחילה מאדם מת, למה אי אפשר לעשות את זה כשהיא במצב של שיגעון? אמר לו, אין מה לעשות, צריך להמתין עד אחרי 120 שנה, זאת אומרת עד אחרי שהיא תמות, ורק אז אפשר לבקש מחילה. כל זמן שהנשמה שלה נמצאת בגוף, אבל היא משוגעת, היא לא יכולה להתפייס. בשביל שיהיה מחילה, צריך שיהיה מישהו ששומע, מבין, מעכל, ויכול למחול. אבל היא לא במצב שהיא יכולה למחול. אז מה זה מועיל? אבל אחרי 120 שנה, כשאדם נפטר, והוא נפרד מן הגוף, אז הוא יודע שכל הדברים שהיו פה, כל הקפדות והכל זה שטויות והבלים, מול עולם האמת, העולם הזה זה קשקוש, זה משחק ילדים, זה קשקוש. אז מוחלים. אז לכן זה מועיל שהולכים על הקבר 10 ואומרים במניין את בקשת המחילה, ובטוחים שהמחילה מתקיימת. הבנות שמעו את התשובה, נחרדו עד מאוד. אז מה יעלה בידן עכשיו? איך הם יבקשו מחילה? מי אמר שהם יישארו לחיות אחרי שהיא תמות? אולי הם ימותו לפני. ומי יודע כמה זמן? מה אפשר להגיד להם? זה המצב, אין מה לעשות. מה אפשר להגיד להם? הייתם צריכות לחשוב קודם. אין מה לעשות. אין מה לעשות. ברור שהם יענשו עוד לפני כן, חוץ מהעולם העליון. ברור. כי בשמיים לא שותקים ולא מוותרים. התורה מזהירה. אל תונו איש את עמיתו. תזהרו. לא לפגוע ביהודים. הם הבנים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודם של הבנים. גם אבא רואה שאחד האחים מכה את האח השני, כועס עליו. הוא מכה אותו. למה אתה מכה אותו? למה אתה מזלזל בו? למה אתה מצער אותו? כשאדם פוגע בשני במטרה טהורה לשם שמיים, זה יוצר קטרוג על הפוגע ועלול להזיק לו. כי אין הפגיעה מקדשת את האמצעים. הגאון רבי אליהו ברוך קמאי, זכר צדיק ברכה, לקח לחתן לא פחות ולא יותר, אלא את הגאון רבי אליעזר יהודה פינקל, זכר צדיק ברכה, שהיה בן של הסבא מסלובודקה. ומינה אותו מגיד שיעור בישיבת מיר. הגיע רבי אליעזר למיר, מצא שהישיבה בשפל, הלימודים בלי סדרים קבועים, לא לומדים מסכת קבועה, כל בחור לומד מה שהוא רוצה, הרבנים למדו כל אחד לעצמו, המשגיחים עשו הכל ברפיון. בקיצור, זה היה יותר בית מדרש מאשר ישיבה. סיפר את זה לאביו הסבא מסלובודקה. ואז שלח הסבא מסלובודקה אחד מהתלמידים שלו המובחרים, הגאון הצדיק רבי זלמן דולינסקי, זכר צדיק ברכה, היה אחד המשפיעים המוסריים והמוכשרים ביותר.
תוך זמן קצר, מאז שהגיע רבי זלמן לישיבה, עשה מהפכה. קבע מסכת אחת, כולם למדו, הורה לרבנים למסור שיעורים סדירים, פיקח שהבחורים נוכחים בזמן, פיקח על הצוות, עקב אחרי התמדה. המשגיחים הקודמים הושעו מתפקידם, והוא עצמו העלה את הישיבה לגבהים עם שיחות מוסר נלהבות, בעיון, בהתמדה וכו'. קרנה של ישיבת מיר עלתה והתפרסמה כשהוא הגורם הישיר שהקנה לה את השם המפואר ישיבת מיר. שנה אחרי שהוא בא, חלה אנושות. במשך 3 שנים התייסר במחלה עד שנפטר. אחריו התמנה הגאון הצדיק רבי ירוחם ממיר, זכר צדיק וברכה, כמשגיח. בישיבה עלתה עוד יותר. כשנודע לסבא מסלובודקה שהתלמיד היקר שהוא שלח, רבי זלמן דולינסקי, נפטר, הוא אמר כמה רבה זכותו של רבי זלמן. מבית מדרש של כמה עשרות לומדים באווירה מנומנמת, הוא הפך את ישיבת מיר למעוז התורה, מגדל אור ותל תלפיות, ששואב מאות בני תורה ומעלה אותם לפסגות. אבל עם כל זאת פתיל חייו נקפד בדמי ימיו. מי יודע? ככה הוא אמר. מי יודע אם לא זה שהוא הרחיק את המשגיחים הוותיקים והאפיל עליהם בגדלותו, עמדה בעוכריו. שמעתם? הייתה הצדקה למה שהוא עשה. כן, אבל אם הם הקפידו, בן אדם עובד שנים, בא מישהו, דוחק אותו הצידה, אפילו עם סיבה מוצדקת, ויוצר פגיעה, זה סיבה מספקת שאפילו שאתה גאון וצדיק והרמת את הישיבה והפכת העולם לטובה. זה לא פותר אותך מעונש. לא יאומן כי יסופר. אז זאת אומרת, אפילו אם אדם מתכוון לשם שמיים, ואפילו אם יש בזה תועלת עצומה, אין המטרה מקדשת את האמצעים, ואין מחילה לפגיעה בכבודו של הזולת. אתם כבר מפחדים או עוד לא? אם אתם עוד לא מפחדים, סימן שאני עוד לא העברתי את המסר. תקשיבו טוב. בימי רבי משה צבי מסווארן, זכר צדיק וברכה, נכנסה באישה אחת רוח. הביאו אותה לפניו, והרוח הייתה מדברת מתוך האישה ומבקשת תיקון. שיגידו מניין יהודים תהילים עליה, ורק אז היא תצא. הרב רבי משה צבי ביקש שהיא תגיד לו על מה היא נענשת להתגלגל בעולם. והיא סיפרה לו, בימי חיי הרביתי לחטוא, התחרטתי על מעשיי וחזרתי בתשובה גמורה. הגיעה השעה להיפטר מהעולם ונפטרתי בתשובה. הגעתי לבית דין של מעלה, התברר שתיקנתי את כל החטאים בתשובה, רק חטא אחד לא שמתי לב לשוב עליו, ובגללו אין לי מנוחה ואני מתגלגלת לעולם הזה שוב. מה היה? פעם אחת ראיתי אברך בן תורה שעמד סמוך לחותנו ואמר פרקי תהילים. הגיע לפסוק מסוים
וטעה בהגייתו. ואני צחקתי בפני החותן ואמרתי, מי שטועה בהגייה בן תורה יחשב? והאברך נכלם מאוד. העבירה הזאת שלא ייחסתי לה חשיבות חוסמת את כניסתי לגן עדן. אף על פי שנטהרתי מכל העוונות, אני נע ונד מגולגל בעולם בגללה. שמעתם דבר כזה? לגלוג קטן, ככה לא אומרים. זה בן תורה, לא יודע להגיד פסוק כמו שצריך. הוא התבייש מהחותן שלו, שהעירו לו, והוא נחלם. וזה תוקע את הנשמה להיכנס, אפילו שהיא כבר נטהרה. זאת אומרת, כל העבירות החמורות שהיא עשתה, חילול שבת וזה וזה וזה, הכל בסדר. אבל זה עוד לא תיקנת. יש לפייס את הבן אדם שביישת אותו, את לא יכולה להיכנס. אתם שומעים דבר קטן, קטן, לא תגידו סכסוך, שנים, כלום, כלום. הערה מעליבה אחת. עוד מעשה. אמרנו שהתורה אומרת לא לצער, לא תונו איש את עמיתו. רש"י אומר, כאן הזהיר על הונאת דברים שלא יקנית איש את חברו. רבנו בחייא מוסיף בחומרת העוון הזה, ואומר, כל השערים ננעלו חוץ משערי הונאה. למה? לפי שם מתענה, מי שמצטער, הוא מצטער ביותר, וזה מחליש את דעתו, וליבו נכנע על צרתו, הוא מתפלל מתוך דאגת ליבו בכוונה, ונשמע. שומעים אותו בשמיים. מעשה שהיה עם רבי חייקל. רבי חייקל היה מפורסם, צדיק גדול, והיה מטובי מרביצי התורה בירושלים, והעמיד תלמידים רבים. הוא היה למוד בייסורים. במיטב שנותיו חלה במחלה אנושה, נאלצו לקטוע לו רגל. מאוחר יותר אמרו לו שצריך לקטוע לו גם את השנייה. והוא סיפר בשבע ברכות שערך לבן שלו, בין קטיעה לקטיעה. יכול להיות שהוא סיפר שתהיה לו סגולה שלא יקטעו לו את הרגל השנייה. בבחרותי, בתקופת הלימודים בסלובודקה, הייתי נוהג ללמוד משמר כל ליל חמישי, לומדים כל הלילה. באיזה בית כנסת? בית הכנסת הלוויית המת, ככה קראו לבית כנסת. למה? המנהג היה נהוג שם וגם במרבית העיירות בליטא, מלווים את המת עד קצה העיר, עוצרים בבית הכנסת, אומרים שם את ההספדים, נגמרים ההספדים, כולם חוזרים הביתה, והחבר'ה קדישא ממשיכים לבית העלמין לסיים את הקבורה. לכן קראו תמיד לבית כנסת, בית הכנסת הלוויית המת. בעת סיפור המעשה למדתי בבית כנסת הזה עם עוד 5 בחורים. בליל חמישי הצטרפה עוד דמות אחת אלינו, לא ללמוד, אלא לישון שמה. מי זה היה? יצחק השיכור. התקרבל בסחבות ליד התנור, בנם שנתו.
המקום היה חמים ונעים. באחד הלילות החורפיים, סערת שלגים, כפור חודר לעצמות, בשעה 3 לפנות בוקר נכנס בעל עגלה, עם דמעות ומספר, במרחק כמה קילומטרים מהעיר סלובודקה, הסוס שלו נתקל בגוש קרח, החליק ונפל, ואין לו כוח להרים אותו לבד. אז הוא מבקש, אם הם מוכנים לבוא, לעזור לו להרים את הסוס. מספר רבי חייקל, איבדנו זה בזה, לא היינו צריכים לצאת בגלל הכפור העז. בית הכנסת היה חמים. התחלנו להתפלפל, האם חייבים להיענות לו או לא חייבים? האם תלמוד תורה מתבטל בשביל להרים סוס או לא? אבל זה מצווה גם שלא יכולה לעשות על ידי אחרים, רק הם נמצאים עכשיו. בקיצור, העלו טענות מפה לפה, ובסוף החליטו תלמוד תורה חשוב יותר. בעל העגלה ששמע את הפסק שלהם, מה יכול לעשות? אם תלמידי חכמים קובעים שתלמוד תורה חשוב יותר, פתאום שמעו את יצחק השיכור ליד התנור, מה? אינכם רוצים לעשות חסד? עוד תראו, סופכם יהיה שלא תלכו על רגליכם. כששמעתי את הקריאה שלו, קראתי לעברו, מה קרה יצחק? ממתי נהיית גם פויסק? יצחק השיכור לא ענה לי, רק הוא המשיך למלמל. טוב, טוב, עוד תראו, עוד תראו. בעל העגלה ראה שאין ישועה, יצא בפחי נפש, ואנחנו המשכנו ללמוד. לכאורה הכל חזר לקדמותו, אבל הדברים של יצחק השיכור לא נתנו לנו מנוע. זה נכנס בנו כמו ארס של נחש. חזרנו שוב לפלפל, האם אנחנו צודקים שנשארנו או לא? בסוף החלטנו לשנות את ההחלטה הקודמת ולקום ללכת. קמנו כולנו, לבשנו את המעילים, יצאנו לכפור, ידענו לאן ללכת כי הוא תיאר לנו בקווים כלליים את מקום נפילת הסוס. הגברנו את הקצב, הגענו, בעל הסוס בוכה. אחרנו את המועד, הסוס קפא למוות. רבי חייקל נאנח וסיים. כל 5 הבחורים האחרים התחתנו והתפזרו כל אחד למקום אחר בעולם. אני לא יודע מה קרה לכל אחד מהם, אבל מה קרה לי ולמה, אני יודע היטב. הדברים של יצחק השיכור התקיימו בי במלואם. זה הוא אמר אחרי רגל אחת. אחרי זה קרתו לו עוד אחת. נראה אם אתם תלכו על רגליכם. שיכור אמר. השיכור חמל על בעל הסוס. הוא מבקש עזרה, יש לו סוס, ילך הסוס. זה כאילו יש לך קדילק והלך הקדילק. נו, אתם מאמינים כזה דבר? מישהו מתייחס לשיכור? מעשה אחרון, תחזיקו מעמד. אישה הגיעה לרב, פורצת בבכי נסער, קשה להרגיע אותה.
היא לא מסוגלת להוציא מילה מהפה. אחרי דקות היא מספרת שבמקום בו היא עובדת יש 5 נשים חברות לעבודה, אבל הן פוגעות בה על ימין ועל שמאל. גם אם אשב ואספר שעה ארוכה, לא אוכל לתאר לרב את מעלליהן של הנשים כלפיי. מעלילות עליי, עלילות שווא, לא היו ולא נבראו, מציקות לי, מחלימות אותי בפומבי. תקופה ארוכה, זמן רב, חיי מרורות, לא יום ולא לילה. ואני לא הגבתי כנגדן במאומה, פגעו בי ושתקתי, צחקו ממני, לא החזרתי מילה, החלימו אותי בפרהסיה, מילאתי את פי במים. רציתי להיות מן הנעלבים ואינן עולבין. מה קרה בסוף? הקדוש ברוך הוא גבה את שלו. כל 5 הנשים נתקפו במחלה קשה, רחמנא ליצלן. אף אחת לא יצאה בלא פגע. האישה מספרת, לאחר שנודע הדבר, שלחו אליה נשים החולות, הרבה שלוחים, שתסלח להם על מה שעשו לה. והאישה מודה, מה אומר ומה אדבר? גם אם אומר סלחתי, זה לא יהיה בלב שלם. אחרי מה שעברתי וסבלתי מהם, זה לא יוצא לי מהלב. אתם יודעים, אם אין סליחה באמת, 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 זה לא סליחה. אם יגידו לך מחול, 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 שום דבר לא קרה. כלום. אם זה לא פיוס וריצוי ופיצוי וכל מה שצריך, אין לך מחילה. זה מה שקורה כשאדם עושה מעשים ללא חשבון. לפעמים הוא חושב שהוא חופשי לעשות מה שהוא רוצה ולהגיד מה שהוא רוצה ולהגיב איך שהוא רוצה, ואף אחד לא יוכל לענות לו ולהחזיר לו. אבל הקדוש ברוך הוא לא שוכח מאומה. השם אמר מפורש, תדעו לכם, תעשו את העבירות הכי גרועות, תעבדו עבודה זרה, תשפכו דמים, עריות, אם תעשו תשובה אמיתית, אני מוחל. אבל על דבר אחד אני לא יכול למחול. אם פגעתם בשני או בשנייה, לא משנה, על זה אני לא מוחל. זה לא ביד שלי, זה ביד של הנפגעים. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מכפר, רק עד שתפייס אותו. איך מפייסים? איך מפייסים? אתה בא אליו ושהוא צריך להרגיש שאתה באמת מבין את גודל הטעות והכל, ואם יש במה לכפר, ואם תשמע שלפצות, הוא רואה שאתה באמת, באמת, באמת. נגיד הוא לא רוצה, הוא אומר תשכח מזה, לא מוחל לך לעולם, תעוף מפה. מה עושים עכשיו? ההלכה אומרת, לוקח 3 רעים והולך איתם אליו. רעים שלו או רעים של הנפגע, הולך אליו וביחד משתדלים לשכנע אותו, תראה רחמנות והוא רחום יכפר עוון, אם השם מרחם והלכת בדרכיו וזה, ומנסים ככה וככה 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 וככה. שמע אותם, אמר להם תעופו מפה ואל תחזרו עוד פעם. הולכים, מה עושים עכשיו? אומרת ההלכה, מביאים עוד 3, באים עוד פעם,
ומנסים עוד דיבורים כאלה ואחרים וכולי וכולי, ואומרים לו כל המרחם, מרחמים עליו מן השמיים, מי שמתאכזר, מתאכזרים לו משם. ומנסים כל מיני דרכים והסברים והכל, בסוף הוא אומר, תעופו מפה! מה עכשיו עושים? מביאים עוד שלישייה. הולכים עוד פעם. ומבקשים, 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 תעופו מפה! עפו. מה עכשיו? עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא, אתה עשית את שלך, הוא אכזרי ואתה פטור. עכשיו תטפלו בהוא, כי אמרנו מי שלא מרחם, אתם זוכרים את המאירי בהתחלה? מי שאסור שיהיה מידת אכזריות וצרות עין, מי שלא מרחם הוא בעצמו יענש גם כן, אפילו שאתה נפגע, אבל יש גבול, בסדר, קשה לך, קשה, אז בסדר, תהליך, לאט לאט. היה מעשה כזה שבת אחת פגעה במורה שלה, ובסוף היא הייתה באה אליה כל פעם לתת לה מתנות, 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 וקבעו ביחד שידברו כל יום שישי 10 דקות. למה? שלאט לאט יעבור כל הטינה שיש לה כלפיה וכל ככה לאט לאט. אבל אם זה לא עובר, אז לא נעשה שום דבר. החמור ביותר כשאדם נכנס למצב שכבר אין תקנה, וגם אם הוא רוצה לחזור בתשובה, וגם הוא רוצה לבקש סליחה, וגם מוכן לשלם כסף רב לפייס, והנפגע פשוט לא מסוגל לסלוח, לא מסוגל. לפעמים הפוגע לא התכוון לפגוע, אלא אמר מה שאמר ועשה מה שעשה בצחוק. כן, אותו זה הצחיק, אבל מחברו עשה צחוק. כל אדם קרוץ מחומר אחר, כל נשמה היא אחרת, לכל אחד יש נימים רגשיים שונים, כל אחד פגיע בצורה אחרת. אף פעם לא תוכל לדעת במי פגעת ומה סיכויי המחילה יכולים להיות. לכן יש רק פתרון אחד טוב לכולם, לא לפגוע, אפילו לא בצחוק. לכן הזהירו חכמים שהאדם, בפרט גבר, ייזהר בהונאת אשתו, שלא יצער את אשתו. למה? דמעתה מצויה. הנשים הן רגשניות יותר מהגברים, והן בוכות מהר, וזה הכי מסוכן. כשהן בוכות, הן יכולות להרוג אותך. הן לא מתכוונות. כן, הגמרא מספרת על רב רחומי. היה רב חשוב גדול, שהיה בהסכם עם אשתו, כל השנה הוא לומד בבית המדרש, לא בא הביתה. הוא בא רק בערב יום כיפור, אוכל איתה סעודה מפסקת, הולך לבית הכנסת עד מוצאי יום כיפור, בא סועד, להתראות בשנה הבאה. זה ההסכם, שני צדיקים. היא רוצה שהוא ילמד תורה, הוא רוצה ללמוד תורה. שנה אחת, הוא לא הגיע, היה שקוע בלימוד ולא שם לב, והיא דאגה, ירדה לה דמעה, כאילו היא מחכה לו שנה, כמה יש לה לראות אותו? בסעודה מפסקת, והוא לא בא, ירדה דמעה, באותה שעה הוא נפל מהגג ומת. היא התכוונה? היא רצתה את זה? לא, חס ושלום. אבל זה מה שגורם כשבוכים. וכל הפרנסה בבית תלויה בדמעות של האישה. אם אתה משמח אותה, תהיה עשיר. אם אתה מצער אותה, תהיה תפרן.
לכן הגמרא אומרת, וקירו לנשייכו, תתעטרו. תכבדו את הנשים שלכם ותתעשרו. למה? מה זה קשור? מה זה קשור אם אני מכבד את האישה הזה צריך להיות עשיר? למה? אדם וחווה התקללו. מה התקלל אדם? בעיצבון תאכלנה, בזיעת אפיך תאכל לחם. אתה תצטרך לעבוד קשה בשביל שיהיה לך לחם. בשביל להיות עשיר, כמה תצטרך לעבוד. מה קילל את האישה? בעצב תלדי בנים. ומה עוד? ואל אישך תשוקתך והוא ימשול בך. שתי קללות. לא, כל אחד יתקלל ב10, אבל אני אמרתי עכשיו שני סוגי קללות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שאני אוותר לך על הקללה? שאתה לא תצטרך לעבוד בעצב? אתה רוצה להיות עשיר? תוותר על הקללה של אשתך. מה הקללה של אשתך? והוא ימשול בך. אם הוא מושל, אז הוא בא ואומר, נו, הכנת אוכל? נו, מושל. אבל אם אתה לא תמשול, אם אתה תכבד אותה, לא כמושל, אם אתה תכבד אותה, אז אתה מוותר על הכללה שהיא נתקללה, שאתה תמשול בה. אומר השם, מידה כנגד מידה, אני אוותר על הכללה שלך, בזיעת אפיך תאכל לחם ותתעשר. הבנתם? בקיצור, כמה שנחלוק כבוד אחד לשני, כמה שנפרגן יותר, כמה שנחפש שלום, לא נסתבך בלצער אף אחד. שאנחנו לא נהיה מצערים, נהיה מוגנים. זה ההגנה הכי טובה. וגם אם מישהו ציער אותנו, עדיף להיות מן הנעלבים ולא עולבים. שומעים חרפתם ולא משיבים. זה שמחים בייסורים, גם אם יש ייסורים שמחים, ועל זה נאמר ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. מה זה כצאת השמש בגבורתו? אם בן אדם, יש פה 3 דרגות. דרגה ראשונה, נעלבין ולא עולבין. מה זה אומר? שמעת שמישהו העליב אותך, אתה באמת נעלב. אתה נעלב. אבל מה, יש לך מה לענות? ואתה אומר לו, למה עשית לי את זה? האם פגעתי בך? וכולי וכולי. אבל אתה לא מעליב אותו. אתה מדבר איתו לא כמו שהוא דיבר איתך, אבל אתה עונה. אתה עונה, אבל לא מעליב. נעלבין ואינן עולבין. יש דרגה יותר גבוהה. שומעים חרפתם ואינם משיבים. בוא, זה כבר מחרפים אותו, לא מעליבים, מחרפים אותו ברבים. הוא סותם את הפה, לא משיב. אפילו שיש לו מה להגיד, לא משיב כלום. זה דרגה 2. דרגה הכי גבוהה, שמחים בייסורים. כל הייסורים האלה, העלבות, בזיונות, הכל, שמחים, שמחים, השתבח שמו לעד רוקדים. עבדו, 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 את השם בסיר.
עבדו את השם. בואו לפניו ברננה, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. מה זה? ואומר פסוק, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. למה מדמה את האדם שהוא שמח בייסורים כמו השמש בגבורתו? השמש בצהרי היום זה השמש בגבורתו. אתם זוכרים שהקדוש ברוך הוא ברא ביום הרביעי שני המאורות הגדולים. שניהם היו שווים בגודל ובאור, שניהם. הלבנה אמרה לקדוש ברוך הוא, אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד. לא יכול להיות שאנחנו נהיה שניים מאירים אותו דבר, אותו גודל. תמיד צריך להיות אחד, מושל, מעל כולם. מה אמר לה הקדוש ברוך הוא? לכי ומעטי עצמך, את צודקת. לכי ומעטי עצמך. ועשה אותה לבנה קטנה, ואין לה אור משלה רק מהשמש. אמנם פייס אותה, ונתן לה כוכבים. הוסיף לה כוכבים, שיהיה לה עוד קצת אור זהו. ולמה השמש נשארה בגבורתה? כי היא שמעה חרפתה והיא לא ענתה. השמש שמעה מה המאור השני אמר. אין שני מלאכים. אז מה היא התכוונה? שיקטין את השמש, כן? אז היא שמעה ולא אמרה שום דבר. בשביל זה נשארה המאור הגדול, השמש המאירה. אז מי ששמח בייסורים, אז הוא ממש כמו השמש, כי הוא שותק, והשם מגדיל אותו. כמו שהגדיל את השמש, ככה הוא יגדיל אותו. ניסו להוריד אותו, לבזות אותו, לעשות לו כך וכך, אל תדאג. מי שאמר ללבנה להתקטן, הוא יגיד לך להתגדל. אף אחד לא יכול להוריד אותך. השם משפיל גאים עד הארץ, מגביה שפלים עד מרום. אני אסיים. דיברנו על הגברים שהם צריכים לכבד את הנשים, הנשים מחאו כפיים, היו מבסוטיות. אז עכשיו אני אספר לכם סיפור. פעם עבד אצלנו יהודי שסיפר לי ש5 שנים אין להם ילדים. ומה עושים? לפי האופי שלו שאני הכרתי, אמרתי לו, תגיד לי את האמת, אשתך שולטת עליך? לא. אמרתי לו, שולטת, אני רואה. מהתגובה שלך אני רואה כבר שהיא שולטת. לא, תראה, אני מחשיב אותה וזה, כשזה וזה. התנצלות. אמרתי לו, תקשיב. יש חידה. החידה הקדוש כותב בספרו דבר, חידוש. אמרתי לו, הוא אומר ככה. הלבנה אמרה לקדוש ברוך הוא, אין שני מלאכים משתמשים בכתר אחד. אמר לה, לכי מעטי עצמך, ונתן לה כוכבים. אמרתי לו, אומר החידה הקדוש ככה, תקשיב. אם בבית יש 2 גברים, אתה גבר מטבעך, ואשתך מתנהגת אליך גם כמו גבר, והיא אומרת לך מה לעשות.
אז יש פה שני גברים. אומר החידה, מה אמרה הלבנה לקדוש ברוך הוא? אין שני מלכים, כאילו זה שני זכרים. לא יכולים להוליד. שני זכרים לא מולידים. אין שני מלכים משתמשים. אתם יודעים מה זה תשמיש, כן? אין שני מלכים משתמשים בכתר אחד. צריך להיות רק אחד. מנהיג והשני מונהג. צריך להיות זכר ונקבה. צריך משפיע ומושפע. אמר הקדוש ברוך הוא ללבנה, תשפילי את עצמך, תקטיני את עצמך, ואז יהיה לך כוכבים, יהיה לך ילדים. תגיד לאשתך שאני אמרתי, חודש ימים היא לא אומרת לך מילה. כל מה שאתה אומר היא עושה. חודש ימים, תקטיני את עצמך, והשם ייתן לך כוכבים. אחרי חודש היא נפקדה. זה לא אני, זה החידה. אבל צריך לדעת, אי אפשר. הקדוש ברוך הוא ברא זכר ונקבה, וכתב בתורה מי תפקידו להיות זכר, מי תפקידו. היום כל העולם רוצה לשנות סדרי בראשית בכוונה, כי כולם נלחמים בקדוש ברוך הוא. לכן עושים את כל הזבל שלהם ומחדירים אותו בכל האוכלוסיות, בכל העולם. אבל אנחנו נאמנים לתורה הקדושה, שומעים לקדוש ברוך הוא ומצליחים. עכשיו, אני ראיתי שאתם קצת מכירים, אז אני אגיד לכם שאם אתם רוצים שיהיה לכם ישועות בחיים, כן? אתם צריכים להיות כל הזמן בשמחה. רגע! אבל להיות בשמחה זה לא לקחת בקבוק קוניאק. להיות בשמחה זה להגיד מזמור לתודה, ויש שם פסוק שני, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. אם בן אדם מקבל כל מה שהשם מביא עליו, טוב ופחות טוב, מקבל את זה בשמחה וברננה, ומצדיק את דינו של הקדוש ברוך הוא, ומאמין שהוא עושה את זה לטובתו, למרות שכרגע הוא לא רואה את זה, והוא יודע שגם זו לטובה, רק טובות וישועות יצמחו לו. אתמול היה סעודת שמחה באשדוד, היה קידוש השם גדול. כבר היום קיבלתי קרוב ל10 הודעות שאנשים נושעו בדברים לא יאמנו. אחד מהם זה שאבא של מישהי היה אחרי התקפת לב בקומה, ואחרי שהם שרו כל הלילה עבדו והגיעו לבית חולים, פקח את עיניו וברוך השם חזר להכרה. אז בואו נשיר ונרקוד ושיהיה לכם ישועות מהיום והלאה, אמן. עבדו את השם בשמחה, עבדו. בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את
השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, עבדו, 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 עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה.